טוב חברים, אחת השאלות שאני תמיד מקבל זה עם כמה כסף אני צריך לבוא כדי להתחיל לסחור ברכבים. אז שימו לב, אני בסרטון הזה אראה לכם איך לקנות רכב למסחר עד 10,000 שקל. קודם כל נכנסים לאתר יד 2, בסדר? ביצרן אנחנו משאירים את זה ריק, בדגם אנחנו משאירים את זה ריק, עושים שנתון מ-2007. לאחר מכן, מחיר מ-1,500 עד 15,000 שקל, עד 15,000 שקל בכוונה כי זה נתון למשא ומתן כמובן, אף אחד לא מוכר במחיר שהוא פרסם. קילומטר אני אגביל אותו עד 199, מבחינת אזורי עבודה שאני מוכן לנסוע, זה האזורים שאני אעשה לי פה בקרוב. תיבת הילוכים אני מעדיף להתעסק באוטומט, וזהו, זה הסינונים שאנחנו צריכים לעשות. אני אעשה פה חיפוש, וכמו שאתם יכולים לראות יש פה הרבה מאוד רכבים, ויש לי פה יונדאי אלנטרה ב-2,000 שקל, ופז'ו 3008, כמו שאתם רואים מ-2,000 שקל, יכול להגיע לצורך העניין גם ל 10 ו-15, כל רכב עם השוק שלו. עכשיו שימו לב, ברכבים האלה, בסכומים האלה לא מרוויחים 30,000 שקל באוטו, מרוויחים בסך הכל באזור ה-5, 6, 7, משהו כזה, 3, 4, 5, 6, 7, זה הכיוונים של העסקאות, שזה יפה מאוד, להשקיע 10,000 שקל ולקחת 5,000, ברכה. אז חברים, כל מי שמעניין אותו, הקורס הבא מתחיל ב-21 לנובמבר, שימו לב, אנחנו היום ב-18, נשאר לי מקום אחרון לקורס הפרונטלי, אצלנו בראשון לציון במגרש, ואם עד עכשיו לא נכנסתם לתחום כי אין לכם כסף, אז תאמינו לי שאתם יכולים לעשות את זה, וגם בנוסף יש עניין של תיווכים, שאתם לא צריכים בכלל כסף מהבית, אלא רק למכור, וככה להרוויח. שיהיה בהצלחה לכולם, אוהב אתכם, ים.